אני אייל, והיום אלמד אתכם איך להכין את התליון הזה. אני קורא לו It's a Christmas, כי הוא של האמריקאים ואני אוהבת את החג הזה, כי יש לי בן דוד כזה. אוקיי, אז נעשה היום את העץ עצמו בלי הכוכב, כי הכוכב מעצבן וקשה אחרי זה לעשות את העץ עצמו, אז נעשה רק את העץ. קודם כל, דואגים שהחץ האדום יהיה ככה, ואני בטוח שזה יראה לכם קצת מוזר שזה על הלום הזה, כי אחותי בעצם עשתה לי אותו, אז בואו נתחיל. בשביל התליון הזה אנחנו נצטרך 12 גומי, אפילו 10-9 גומיות ירוקות בשביל העץ עצמו, ושתיים בשביל לעשות דאבל שעושים תמיד בכל העץ, ועוד אחד בשביל ההוצאה. אוקיי, אז בואו נתחיל. קודם כל תדאגו ששתי השורות האלה לא יהיו באותו קו מזה. אז בואו נתחיל. קודם כל לוקחים גומייה, עושים דאבל ושמים ככה. לוקחים עוד גומייה ועושים את זה מהצד השני, ואז עד שזה יוצא לכם, ואז אתם ממשיכים את זה בקו ישר עד מתי שאתם מחליטים שככה רוצים שהעץ שלכם ייראה, וסוגרים אותו דבר כמו שאנחנו התחלנו אותו. אני לא יכולה לעשות הילוך מהיר כי מבחינתי זה מעצבן שאני מסתכל על סרטונים סתם בשביל ההנאה, ואז אני קולט אבל למה הם לא מראים לפחות זה 3 פעמים איך עושים את זה? אז בקצת עכשיו נשתק. אז כבר בשלב הזה אני כבר סגרתי את זה. ככה זה צריך לראות אחרי שסגרתם. אחרי שעשיתם את כל העץ. לוקחים גומייה ירוקה אחת כהה. שימים אל הדאבל ושמים בסוף. עכשיו אנחנו מסובבים שהחץ האדום יהיה נגדנו. וככה יהיה יותר קל לעשות את כל הלופ. אוקיי. נכנסים מתחת לירוק הראשון, ומתחת לירוק שעשינו ממנו דאבל, ושמים בצד אוקיי, אני אסביר עכשיו מה עשיתי. הגומייה שהייתה פה למעלה, נכנסתי מתחת לירוק הזה, היא הייתה למעלה, אז פשוט לקחתי אותה, הוצאתי ושמתי פה. ואז עושים אותו דבר מהצד השני. כל הזמן תדאגו שאתם עושים את כל מה שאתם עושים מהעץ הקריסמס, אתם עושים אותו דבר משני הצדדים. הנה. עכשיו אנחנו עושים אותו דבר מהצד הראשון שעשינו, רק את הישר. אותו דבר מהצד... אוקיי, אני אסביר שוב מה עשיתי. נכנסתי דרך פה, הגומייה הראשונה שהייתה, הוצאתי ושמתי פה. ואז אני עושה אותו דבר מהצד השני, עד שאני מגיע לפה. ופה אנחנו עושים אותו דבר כמו שעשינו מפה. אוקיי? אז בחלק הזה הייתי מציעה כבר לעצור, וגם בחלק של ההתחלה שהסברתי כמה גומיות. אז לעצור כדי לארגן את הגומיות ולדעת מה לעשות בפעם הראשונה ואז להבין. אוקיי, אני עוד דקה גומרת את כל הלופים כי זה קל. הכי
ככה זה נראה אחרי שעשיתם את החצי. ואז נשארו לי השתיים האחרונים. נכנס, לוקח את הגומייה ושם בצד שמימו, איפה שהחץ האדום. לוקח עוד גומייה ושם אותה פה. רגע. ואנחנו נכנסים מתחת, קודם כל, שכחתי להזכיר, ככה זה נראה אחרי שגמרתם. ואז אתם מכניסים, ולוקחים את הגומייה השנייה שיש לכם, ואז נכנסים שוב, רגע, שוב. רגע. אוקיי. ואז אתם מכניסים תחת לזה, מכניסים את המחט. נכנסים שוב עם המחט מתחת לכל זה, שמים מאחורי הקעבה אם יש לכם, ומוציאים. אוקיי. אם נקרא לכם, פשוט תוציאו עם היד. אוקיי. בגלל שלי זה יצא סוף, וכלום מה אני עושה. אם קרה לכם כמו שקרה לי, רק כלום מה אתם עושים. עם צעד אחד, אוקיי, עם צעד אחד, שמים על שתי אצבעות, שים את המחט, לוקחים, אני לוקח עוד ירוק, תכלת, שים ככה, ומעבירים על הגומייה, ולוקחים צעד אחד, את הצד האחורי של הגומייה שהרציתם, שים ככה, ווואלה, תיקנו את המצב. אוקיי, אז ככה, כמו שהבנו זה יוצא. הנה נקרא לכם הגומייה, תעשו מה שעשיתי בסוף. טוב, אז מקווה שנהנתם, ביי!